שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו בזירה המרכזית עם התוכנית האחרונה לפני היציאה לפגרת האביב ולחג הפסח. השעת הרפורמה המשפטית אמנם הורידה את גובה הלהבות, אבל עדיין הקרבות הפוליטיים נמשכים. רק היום נרשמה התנגשות בין המפכ"ל לשר הממונה עליו, נגיד בנק ישראל תחת מתקפה מתוך הממשלה, והעתירה הוגשה נגד חוק החמץ שעבר רק לאחרונה. עם זאת, מבית הנשיא מנשבת רוח אופטימית וזהירה, ועולה השאלה האם צוותי המסע ומתן של המפלגות יצליחו להתגבר על המשבר הגדול בתולדות החברה הישראלית. מיד יהיו כאן נציגי המפלגות, הכתבים והפרשנים, אבל קודם, הכותרות. המתיחות הביטחונית ערב חג הפסח ובעיצומו של הרמדאן. הבוקר פיגוע דקירה במרכז הארץ ליד בסיס צריפין. שני חיילים נפצעו באורח קל. המחבל, תושב חברון בשנות ה-20 לחייו, נעצר. מפכ"ל המשטרה קובי שבתא יוצא פומבית נגד יוזמת השר בן גביר להקמת משמר לאומי. לדבריו, הקמת גוף כזה יהרוס את הביטחון האישי ויפרק את המשטרה מבפנים, מיד הפרטים. המשכת המתקפה נגד נגיד בנק ישראל מתוך הממשלה, אחרי השר קרעי אתמול, היום השר עמיחי שיקלי טוען כי אזהרות הנגיד בנוגע לרפורמת המשפט נגועות בפוליטיקה ואינן מקצועיות. שוב שלום לכם, שלום לנדב אלימלך. שלום מזל. שלום ליובל קרני. שלום, חג שמח. אז כמה דברים בראש הכותרות שלנו. בואו נתחיל, מתיחות ביטחונית, פיגוע דקירה ליד, במרכז הארץ, ליד הבסיס בצריפין, שני חיילים נפצעים באורח קל. אתמול אנחנו גם מדווחים על ירי במעלה גלבוע, וכל זה קורה, נדב, כששר הביטחון עדיין בסוג של... גם השעיה, לא רק הרפורמה. גם הוא מושה בהי. אמנם לא פוטר, אבל כן. כן, נכון מאוד. תראי, הזכרת היום את הפיגוע מחוץ לבסיס צריפין, אתמול ירי במושב בצפון, קיבוץ בצפון, מעלה גלבוע. זה מתחבר לעוד שני אירועים שקורים אתמול. כתבם שנכנס מאזור סוריה, וכמובן אחד שנכנס מרצועת עזה. לעבר ישראל צהל מפיל את שני הכתבם האלה, וצריך לומר, זה מצטרף לעוד צבר אירועים ביטחוניים שקורים. הזכרת את שר הביטחון, נתניהו אתמול בסביבתו אומרים, כאן בשידור שלנו אתמול זה היה באותה השעה, אומרים שנתניהו החליט לאור המצב הביטחוני להידרש לסוגיית תפקיד שר הביטחון בהמשך. גלנט נאמר, לא שומע את זה ממקורות מוסמכים, לא שומע את זה מנתניהו, אלא הוא שומע את זה מהחדשות, מהפושים שיוצאים. מה, הוא לא דיבר איתו על זה? מסביבתו של נתניהו, לא היה מסר ישיר. אבל הם היו ממדוי אחד, נכון. ואז אתמול בערב, השניים האלו נפגשים, וגם יוצאת תמונה משותפת, אם יש לנו אותה, נשמח שתשימו אותה על אמריקה, של השניים הללו. הם נפגשים בשני בסיסים, אחד ביחידת עוקץ, אחד בבסיס של חיל האוויר. תל נוף, מרימים כוסית לרגל החג, חג הפסח. ובאמת יוצאת תמונה ראשונה של שניהם יחד, גם של שר הביטחון, גם של ראש הממשלה. גלנט שם מדבר על הכוח באחדות שלנו כעם לאור האירועים הביטחוניים. אז זה הסיפור, נתניהו אומר, נתלה, הייתי אומר, בהיבט הביטחוני, כדי להשאיר את גלנט בתפקיד. אבל בעצם, הנה זאת התמונה המשותפת, כן. אבל בעצם מאותת שמשבר האמון בינו לבין שר הביטחון עומד בעינו. יובל, בעצם מה זה אנחנו... שהוא לא מודיע לו שהוא נשאר בתפקיד, לא ואומר לו, אתה נשאר באופן קבוע, אלא אומרים, הוא יידרש לתפקיד בהמשך, נכון מאוד. תראי, אני יכול להגיד לכם שלפחות מבחינת גלנט, הוא ציפה שהמשבר הזה ייפטר כבר ביום ראשון אחרי ישיבת הממשלה, כי הייתה הערכה שתהיה פגישה בינו לבין ראש הממשלה, הוא גם הגיע לישיבת הממשלה, למרות שהוא בעצם מכהן כשר ביטחון על תנאי. משהו קצת רכילות פוליטית לגבי התמונה שנדב דיבר עליה, אז לפחות מלשכת שר הביטחון, צריך לומר, יצאו כמה וכמה תמונות. שזו של, אחת מהן. כן, שזו אחת מהן, של גלנט ונתניהו יחד. כלומר, לפחות מבחינת משרד הביטחון, היה חשוב להראות תמונה של שניהם ביחד. הם יצאו מלשכת ראש הממשלה. באיחור. לא, לא, לא.
בלשכת ראש הממשלה יצאו כמה תמונות רק של נתניהו. בלי שר הביטחון. בלי הרמטכ"ל גם? לא יודע אם רמטכ"ל, אני חושב שאולי הרמטכ"ל היה, הרמטכ"ל כרגע הוא פחות הסיפור מבחינת נתניהו. ורק בהודעות המאוחרות יותר, גם כן יצאו כמה וכמה תמונות, אבל רק תמונה אחת שולית ככה בקטנה שראו שר הביטחון, ללמדך שבלשכת ראש הממשלה עדיין חשים כעס, וגם עניין לכאורה טכני של הוצאת תמונה במסגרת לשכת ראש הממשלה הייתה מאוד מאוד מחושבת, ראינו את זה אתמול. עכשיו צריך לומר, מבחינת נתניהו, נתניהו כמובן לא ציפה לאפקט שהפיטורים האלה יגרמו, והוא רצה לתקן את העוול הזה, והוא מתקן אותו... עוול לא חושב שזה עוול. לא, הוא לא חושב שזה עוול, אבל כנראה... הוא מבין שעושה אותו... מה שנתפס בציבור כאיזה אקט... אבל לצורך העניין אני מצורך... לא אחראי. נכון, אם נגיד מבחינת הציבור נעשה פה איזשהו עוול, או שהמהלך עצמו היה טעות מבחינת נתניהו, אגב, זה לא אנחנו אפילו צריכים לומר, זה אומרים גם היום כבר אנשים בליכוד גם בפיהם. זה לא משהו שנאמר גם בחדרי חדרים, לא היה צריך לפטר אותו וכו' וכו', אבל גם התיקון של אותה טעות היא בהתנהלות מאוד מאוד בעייתית. כן, זאת אני לדעתי, קודם כל נתניהו רוצה להבהיר פה מה יש לו משבר אמון מאוד מאוד קשה עם שר הביטחון שלו. ברור שהייתה טעות אולי אסטרטגית בפיטורים האלה, אבל זה בהחלט מראה. הוא בעצם בא ואומר, אני לא יכול לעבוד עם שר הביטחון. הבעיה שבסוף, גם אנחנו יודעים, הרי דיברתם עכשיו על כל סדרת הפיגועים. לא, אין ספק, אין על זה ויכוח. וכשמדינת ישראל מתנהלת בצורה כזאת, אז זה אין ויכוח. בממשלת ימין מלא מלא, עם חוסר אמון של נתניהו ושר הביטחון. נתניהו פעל באותו יום ראשון מהבטן. אבל אני כן אוהבת להראות את המורכבות של האירוע. זה לא סתם שנתניהו, הרי לא היה לו, גלנט הוא לא יריב פוליטי שלו, הוא לא רואה בו יריב פוליטי. הוא עשה אקט כי הוא הרגיש שאין לו צבא, שהצבא בורח לו מבין הידיים, שבעצם הוא בחול, שר הביטחון יוצא בהצהרה, הוא חשב שגם הרמטכ"ל ושר הביטחון צריכים לטפל בתופעת ה... נקרא לזה, לא נקרא לזה סרבנות, אבל הפלירטות עם מי הציוד. כן, ככה הם קוראים לזה. ולכן אני חושבת שעל זה זה מושתת. צריך פה מתווך מאוד מאוד רציני כדי... הרי דרעי ניסה להיות שם מתווך. ואין ספק שזו טעות ולפטר שר ביטחון בתקופה כזאת. אמרנו את זה לא פעם. זה ברור, אין שאלה. נתניהו פעל מהבטן. זה לא מהבטן. לא, אני אומר, באמת הוא הרגיש את חוסר האמון. זה משהו שנגע בו מאוד מאוד מאוד. הוא לא חשב, הייתי אומר, כמה צעדים קדימה. לא העריך מה שזה יעשה באותו ערב יום ראשון שעבר. בוא נאמר שאריק שרון, לדעתי, או רבין, אם היה קורה להם אירוע כזה, לא בטוח שהם היו נוהגים אחרת, כי יש פה בסוף צריך יחסי אמון. אני באמת לא חושבת שגלנט פעל ממניע פוליטי, הוא באמת היה מודאג, הוא הרגיש שהוא חייב לעשות מעשה, הוא הרגיש שיש עליו אחריות, ובאמת לשני הצדדים יש... תמונה נוספת אגב שיצאה אתמול, זה מבסיס תל נוף, התמונה הזו. לא סתם גם ביקרו אתמול בבסיס תל נוף, במקום מעוז, הטייסים שנמצאים שם. ריפו עלינו מלא מלא תמונות, להראות שהעניינים בשליטה, וגם יש כל הזמן תקיפות של חיל האוויר, גם טייסי מילואים. לוקחים בהן חלק. אגב, צריך לזכור שלפחות מבחינת גלנט, נתניהו ידע שגלנט הולך לשאת נאום, הוא לא יודע בדיוק מתי, הוא לא יודע איך, אבל המסר הוא עבר, באותה פגישה ביום חמישי, לפני מסיבת עיתונאים, המסר הזה הוא עבר. המסר הוא עבר, רק הוא לא ידע, אני חושבת שהוא ציפה שהוא ימתין לשובו לארץ, אבל זה כבר באמת, מה שנקרא, הדברים באז מאחורינו, המדינה התהפכה מאז, אלף פעמים, כן. בואו נדבר על עוד זירה סוערת, שאף פעם לא מפסיקה לספק לנו כותרות. המפכ"ל ואיתמר בן גביר. אגב, זה התחיל בסוג של סולחה. אם אתם זוכרים את תחילת הקדנציה של בן גביר, נכון. הוא השתתף בחתונה. בבת מצווה. בבת מצווה, בבת מצווה של הבת של הבת של בן גביר, ומאז באמת הדברים מסלימים. בואו נשמע דברים שאומר המפכ"ל, בעצם תוקף את השר הממונה עליו. זה לא סוד שהבאתי את הסתייגותי המקצועית והתרעתי בפני השר לביטחון לאומי כי הקמת משמר לאומי שיוכפף למשרדו היא מהלך מיותר שיוביל למחיר כבד ביותר עד כדי פגיעה בביטחון האישי של האזרחים. הבהרתי כי הצורך בהקמת גוף חדש ונפרד ממשטרת ישראל אינו ברור ועלול להזיק ליכולות התפעול של כלל מערכי ביטחון הפנים במדינת ישראל, ולמען הסר ספק, משמר לאומי אני אומר כן,
אבל הקמת גוף ביטחוני נוסף במקביל למשטרת ישראל ממש לא. משמר לאומי חייב להיות חלק ממשטרת ישראל, לפעול במסגרת המשטרתית ולהיות כפוף למפקדי הכוחות הטריטוריאליים על פי שדרת הפיקוד. טוב, אז בעצם אנחנו מדברים על ראש ממשלה ושר ביטחון שהיחסים ביניהם מתוחים, ועל מפכ"ל ושר לביטחון פנים שהיחסים ביניהם גם כן גרועים. כן. וכל זה, כפי שאמרנו, בתקופה אחת המתוחות. תראי, אנחנו שומעים פה לראשונה, צריך לומר, בקולו את יעקב שבתאי, את מפכ"ל המשטרה, מדבר על עניין של המשמר הלאומי. דיברנו כאן גם אתמול עם עומר בר-לב שהתראיין, מי ששם את למעשה המשמר הלאומי בממשלה הקודמת, בממשלת בנט. ולמעשה אנחנו שרואים פה את העמדה של שבתאי בקולו, אומר, המשמר הלאומי הזה לא צריך לקום כגוף נפרד, הוא לא צריך להיות כפוף לשר, הוא צריך להיות חלק מהמשטרה, הוא צריך להיות חלק במסגרת הפעולות שלנו כמשטרה. לא שמענו תגובה של איתמר בן גביר לאחר הדברים הללו, באמת של שבתאי. אפשר להסבר למה לא? בדרך כלל הוא אולי מכין מכתב פיטורים בפעם השלישית לא, או הרביעית. לא, לא חושב שהוא מכין מכתב פיטורים, אבל הוא, יכול להיות שהוא, מכין את התגובה שלו. כי הרי כמה פעמים הוא כבר דיבר על האפשרות, אז גם אם אתה מזכיר את זה, אז באמת גם מפכ"ל וגם שר הביטחון שרוצים לפטר אותם, חוזרים בהם, יש פה איזה כן. בוא נאמר חוסר יציבות. מי ש... אתה יודע, לא הייתי אומר שזו דמות מפתיעה, אבל טלי גוטליב מצייצת ממש לפני מספר דקות על העניין הזה, ואומרת, שר בממשלה הוא אחד שמדווה מדיניות, מחוקק תקנות ומתעדף משימות, דואג לתקציבים, אבל הוא, בדיוק כמו ששר המשפטים לא נותן הוראות עבודה לפרקליטים, כך השר לביטחון לאומי, כותבת טלי גוטליב, לא ייתן הוראה לשוטרים, כן, למשמר לאומי, לא להכפפתו לשר. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן עוד ועוד אנשים שמצטרפים לכוחות הביטחון, ליועצת המשפטית לממשלה, שאומרים, המשמר הלאומי לא יכול להיות גוף נפרד, גוף נוסף, שכפוף ישירות לשר. זה מעניין, כי יש פה איזה, זה לא אוטומטי בעצם, לא תוקפים אוטומטית את היועצת המשפטית לממשלה, דווקא טלי גוטליב. לא, בדיוק, אבל אני רוצה רק להזכיר שיש יותר ויותר קולות בליכוד שמתחילים לבדל את אותם כמפלגת שלטון מאיתמר בן גביר. ברור. זאת אומרת, מתחילים להרגיש שאיתמר בן גביר הופך להיות איזשהו נטל על הממשלה, נכון? כן. ולכן הם מתחילים לבדל. אגב, אפרופו, דיברת על משבר אמור בין זה לבין זה, אני רק אזכיר אירוע שולי לכאורה בשבוע שעבר. שר הביטחון גלנט חותם על צו מעצר מנהלי לשלושה פעילי ימין קיצוני שמעורבים בפרעות חווארה. אחרי יומיים שלושה נפגש איתמר בן גביר עם המשפחות שלהם במטרה לשחרר אותם. שר ביטחון חותם על מעצר, איתמר בן גביר רוצה לשחרר אותם. אפשר כבר לסכם שלושה חודשים סוערים של בן גביר? כן, תשמעו, הוא בא עם... של בן גביר של הממשלה, כל הכנס הזה. אבל שהוא באמריקה, לא כל השרים מושכים כל כך הרבה אש ו... הם בלב איזשהו ויכוח גם עם היועצת המשפטית לממשלה. אז בן גביר באמת הגיע עם המון... תראו, אם אנחנו ממש במשפט נסכם את הקדנציה הזו של איתמר בן גביר, איתמר בן גביר התחיל את הקמפיין בחירות שלו, שהוא דיבר על המשילות, זה מה שהוא רצה. הרבה אנשים מהקיבוץ, מהכפר, אנשים שלא מצביעים, ימנים קלאסיים, הלכו איתו כי הם אמרו, אולי הוא ידאג לכל ענייני הפרוטקשן ולאלימות החקלאית, והוא לא טיפל בזה, צריך לומר ביושר, הוא לא התעסק בזה. Okay. אז הוא בהתחלה אמר, צריך לתקן את פקודת המשטרה כדי שיהיה לי כוח. אנחנו לא רואים את איתמר בן גביר מדבר הרבה, הוא איש תקשורת מצוין. חדש. הודעות שאנחנו מקבלים מהייעוץ התקשורתי okay. שלו כל יום, כל היום צריך לומר, הכי הרבה, ביפה, אבל הוא לא לסרים. בקמפיין, בסוף יש אבל תוצאות. אבל נדמה שהוא עדיין בקמפיין. בסוף יש תוצאות, הוא צריך לחשב מסלול מחדש, כי אחרת באמת הוא יראה את זה, גם בסקרים, אני חושבת שכבר רואים את זה. בואו נדבר על דרעי. תראו, הרבה חוקים היו אמורים לעבור בשבוע שעבר, רוב החוקים ניתחו, הקואליציה חוטפת כפה. בין החוקים, חוק דרעי 2, זה אומר שגם דרעי מבין שזה לא העת, זה אומר שהוא לא הולך להיות שר בקרוב, והשרים, המשרדים שהוא פינה, יעברו לידיים אחרות מתוך ש"ס. אתמול סיפרנו, ב-19 באפריל, מיד לאחר יום השואה, ישיבת מליאה, אחד מהנושאים על הפרק, מינוי של שני השרים הללו, שר הפנים ושר הבריאות, במקום של דרעי. ודרעי מקצין איזשהו קו, אמרנו שהוא תיווך בין נתניהו לגלנט, לא בהצלחה רבה, ואלה דברים שמתפרסמים אתמול, שהוא אומר אתמול, לעיתון ביטאון מפלגתי שמזוהה עם מפלגת ש"ס, הוא אומר, נחזור בקיץ חזקים וצודקים יותר, הרפורמה תעבור שלב אחר שלב.
אין לדעת. דברים דומים למה שאמר לוין, למה שאמרה רגב. אבל בוא נשמע, אולי חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, שהיא חברה גם בצוות המסע ומתן בבית הנשיא, תוכל לבאר לנו. שלום חברת הכנסת שטרית. שלום וברכה. אז האם באמת הרפורמה המושעת, לא בדיוק מושעת? אי אפשר להגיד לזה שזה מושעה, כי אנחנו... זה מה שנתניהו אמר. אז אני אסביר את עצמי. אנחנו נמצאים בשלב כזה, שאנחנו לאורך כל הדרך אמרנו שאנחנו נבוא להידברות, להסכמות, השינויים יחולו, השאלה היא כמה, באיזו מידה, ובאיזו הסכמה זה יבוא מהצד השני. עכשיו, אני הגעתי, חד משמעית, הגעתי לדיון ב... אצל הנשיא, כשהייתי בטוחה, את יודעת, ששום דבר לא יזוז, והייתי מאוד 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 פסימית. ולהפתעתי, אני חייבת להגיד להפתעתי, האווירה הייתה מאוד מאוד טובה, לבבית, רגועה, עם המון המון רצון טוב. אני חושבת שכל אחד הציג את העמדות שלו, וכל אחד בא והציג את מה שהוא מאמין, הערכה ו... משהו שמציק מאוד לצד שלו, ואני חושבת שמצאנו דווקא שיש הרבה דברים משותפים. אז אני מתאפקת לא לשאול אותך, אז אם את מצטערת שחיכיתם עד להתפוצצות הגדולה הזאת ולא עשיתם את זה קודם? לא, אני חושבת כמו כל דבר אחר, צריך שנעבור את התהליך, היינו צריכים לעבור את התהליך, נכון, לא תמיד התהליך הוא חיובי, אבל זאת, התהליך הזה השאיר מדינה פצועה, באופן... אני לא יודעת אם הוא השאיר מדינה פצועה, אבל הוא כן השאיר מצב שבו צריכה להיות הידברות בין שני הצדדים, וצד אחד לא יכול להתעלם מהצד השני. עד עכשיו, התעלמו מאיתנו, חד משמעית, בכל דבר שאנחנו באנו בפני בג"ץ, הרגשנו שיש צד אחד שמגיש, והצד השני שמפסיד באופן קבוע. ולכן השינוי הזה הוא היה מס, כי אמרנו את זה מעל כל בימה אפשרית, וגם ככה קיבלנו את זה. אוקיי, אז בואי תתארי לי מה קורה בבית הנשיא, איך זה עובד? אתם יושבים כולם ביחד באיזשהו אולם, הנשיא יושב איתכם כל הזמן, מי מנהל את זה? אז תראי, אנחנו הגענו, האמיני לי, אני לא ידעתי לאן אני מגיעה. ידעתי שאני מגיעה לבית הנשיא, מפה לא הבנתי מה צריך להיות, ידעתי שאני מגיעה לצוות מסע ומתן, פחות או יותר אני מעודכנת ברפורמה, ואני יודעת מה חשוב לנו. ובאנו עם, באמת, עם לב פתוח או שלם, איך שתרצי לקרוא לזה, ונפש חפצה, הגענו לאולם שבעצם משמש סוג של אולם התכנסות. אני רואה את זה בתמונות, זה בעצם האולם, שהוא די רחב. הגיעו לשם נציגי יש עתיד והמחנה הממלכתי, לא היו שם נציגים, לא של מפלגת העבודה ולא של ישראל ביתנו, שמלכתחילה פוסלים ונותנים לזה שום צ'אנס. יודעים בדיוק למה הם מתכוונים. הנשיא פתח והסביר את מטרת המפגש, ושהוא מאוד מאוד מקווה שאנחנו נגיע להסכמות, ושכמה שפחות תסכולים או עימותים, או איך שתרצי לקרוא לזה, ונצא לדרך חדשה. ואז הוא פרש, ונשארנו עם עובד יחזקאל, שהוא בעצם מטעמו. אני נלחצתי, חשבתי שנשארתם לבד. לא, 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 לא. האמיני לי, את יודעת, אני אגיד לך משהו, מזל. את מכירה את ההוואי שקיים בפרסה. זה בעצם ההוואי שהיה אתמול. של צחוקים, של בדיחותה, של אולי שחרור של, את יודעת, איזה מתח מאוד גדול מתחים, שהיה. גם מתחים, וגם אין מצלמות, וגם אין פלאפונים. אז פשוט, באמת הנפש הייתה נפש... מה זה לגבי הטלפונים והזה? תסבירי לי, אתם מפקידים... תמו לנו את זה בצד. ממש? שמו לנו את זה מחוץ לחדר. אוקיי, מעניין, אולי זה ה... מחוץ לחדר. זה היה חשוב. כך גם לא היו הדלפות לאורך כל הדיון. זה ערך שעתיים וחצי. כשיצאתי החוצה ראיתי מבול של פניות מכל העיתונאים שהיו סתרים. חברת הכנסת קטי שטרית, אבל לא צריך לדבר עם שר המשפטים תוך כדי, להגיד לו, תראה, הם הציעו ככה וככה, מה אתה אומר? לדבר עם ראש הממשלה? אני חושבת ששר המשפטים נתן את ברכתו למהלך, לאירוע, ואני חושבת שכשנשלחנו, נשלחנו בהסכמתו, בידיעתו, ואפילו בעידודו. לא, הוא שאלה לגבי... אז רגע, אני חוזרת רגע לאווירה, את יודעת, זה קצת כמו קמפ דייוויד, סוגרים אתכם באיזה מקום,
נותנים אוכל, נותנים דברים נעימים כאלה. מלא פחממות, מלא פחממות. אני חושבת שיש פה, כן, יש פה איזה מהלך. אוי ואבוי, מלא פחממות, ממש אסון, ובמיוחד שאתה יושב כל כך הרבה שעות, אבל את יודעת, אני אגיד לך משפט שאומרים אותו, כשנהנים הזמן עובר מהר, ובאמת הייתה אווירה מאוד טובה, עניינית, ומצאנו שבצד השני יש עם מי לדבר, שזה לא האטימות שאנחנו מכירים אותה במליאה, אוקיי, מעניין. תיקונים קיצוניים, כן, ממש ככה. כי אני חושבת שבאין פוקוס עליך, אין מצלמות, אין טלפונים, אין סיכונים. אבל אני חייב לשאול, חברת הכנסת קטי שטרית, כי את מדברת באמת על אווירה מאוד נינוחה, אבל בסופו של דבר, יש כאן קווים אדומים של הצדדים. הצד השני אומר, אנחנו לא נהיה מוכנים שתמנו שופט, גם לא אחד. אז אני אסביר מה קרה. כמו שאמרתי וציינתי, עובד יחזקאל הוא בעצם היה מטעמו של הנשיא, כי היה צריך להיות מישהו שינהל את הדיון, ייתן אישורי, אתה עכשיו תוכל לדבר, אתה... מה שנקרא מנחה הפאנל, כן? כן, היה מנחה מצוין ומקצועי. מנסה להבין מה קורה שם, כן. היה מנחה מצוין ומקצועי. והוגן, כן. שאני חושבת שהוא גם הבין את המטריה, ואני חושבת שהסיכום אומר גם על התהליך עצמו, הייתה מתודיקה, היה הרבה היגיון בדרך שבה הוא פנה ודיבר, ואמר והתווה את הדרך, והוא אמר דבר מאוד מאוד חשוב, אנחנו לא ניכנס כרגע לסעיפים, זה מה שהוא ביקש, כי לכל אחד ואחד מאיתנו יש קווים אדומים, כמו שאמר נדב. תראי, חברת הכנסת שטרית, זה באמת נשמע, באמת, זה מכניס קצת אופטימיות, אבל כששומעים, אני כן רוצה שתתייחסי לדברים שאומר שר המשפטים יריב לוין אתמול בראיון לערוץ 14, וזה כזה הופך את התמונה והופך אותה ליותר מאורפלת, ופחות אידילית, כפי שאת מציירת אותה. בואו נשמע את הדברים. אוקיי. ואומרים, הרי בשיטה שבה ברוב קואליציוני אפשר למנות מספר בלתי מוגבל של שופטים, אנחנו נמצא במצב שקואליציה מסוימת, שגם ככה יש לה שליטה גם בממשלה וגם בכנסת, תשתלט באותה קדנציה על בית המשפט העליון, למעשה תביא למצב שבו כל שלוש הרשויות תהפוכנה לרשות אחת. הטענה הזו, שהיא באמת טענה שיכולה גם להביא בסופו של עניין למשבר חוקתי, בטענה שאי אפשר להתעלם ממנה, שדבר כזה לא יכול להתקיים במדינה דמוקרטית, אני חושב שהיה צריך לשמוע אותה, וזה אנחנו נותנים מענה, על ידי כך שאנחנו באים ואומרים שבכל קדנציה הקואליציה תוכל למנות ברוב שיש לה בוועדה שני שופטים, לאחר מכן תידרש הסכמה יותר רחבה. טוב, אז אנחנו רק נדייק, נאמר, זה דברים שהשר לוין אומר לפני שבועיים, אבל הם עולים שוב אתמול על רקע הפעילות בבית הנשיא. ברור, מי שלא רוצה שתהיה הידברות, לא, אבל הוא אומר את זה בקולו. יעלה את זה כל פעם מחדש. כן, למה? שנייה. את יודעת טוב מאוד, מי כמוך יודע את זה, אתם באים מהתקשורת, שמה שהיום הוא רלוונטי, מחר הוא כבר לא יהיה רלוונטי וכבר יהיה נושא אחר. אז לא להתייחס לדברים שאתם אומרים אף פעם? לא, חלילה וחס. לא, אני לא אמרתי את זה. אני חד משמעית אומרת שבדיונים שאתמול ניהלנו, אמרנו את התהליך הבא. קודם כל, אנחנו הצענו שלגבי כל ההסכמות שאין עליהן ויכוח, כמו פיצול תפקיד היועמ"ש, שלא אנחנו הצענו את זה, הציע את זה אז בזמנו גדעון סער, זה היה בקווי היסוד של המפלגה שלהם, אז אם יש הסכמה, אז קדימה, בוא נצהיר על זה בכל רם שאנחנו מסכימים לזה כולם, או כל מיני כאלה דברים, ונכון נכון שהאופוזיציה ציינה את זה, שהוועדה למינוי שופטים, זה בעצם הדבר הכי חשוב להם בדיון. מה שהציע עובד יחזקאל, וגם אנחנו הסכמנו, וגם הצד השני הסכים, שאנחנו נעלה את כל הנושאים, את כל הסעיפים, אנחנו נמפה את השאלות, נציג את זה כשאלה, האם אתה תסכים א' ב' ג', האם אתם תסכימו לג' ד' ד', ואז אנחנו נחזק את הממשקים שיש להם שיתופי פעולה, אוקיי. ואת ההסכמות, ומה שאין להם שיתופי פעולה והסכמות, ננסה להגיע יחד. אוקיי, אז בואי, אנחנו ממש, חברת הכנסת שטרית, לקראת סיום, בואו נאמר שאתם מסיימים את הכנס הזה, שלושת החודשים הראשונים לכינונה של הקואליציה הזאת, באמת, כאילו עם כפות מכל הכיוונים, כגודל הציפיות שנתתם בציבור שלכם, ככה אכזבות, לא הצלחתם להעביר כמעט כלום. תראי, אם את תקחי בסך הכל הכללי את הנושא של הרפורמה שרצינו א' ובסופו של דבר אנחנו נאלצים להתפשר או להסכמות, אז אני אצטט את מה שאמר ראש הממשלה. ראש הממשלה
אמר... ניסיתי לשאול אם טעיתם במשהו, טעיתם, הלכתם רגע, חזק רגע, מדי. רגע, רגע, אני חד משמעית לא חושבת שאנחנו לא טעינו, כי מי שלא עושה לא טועה. אני לא חושבת שכל מה שעשינו, כל מה שתכננו לעשות, הצליח. נכון, היו דברים שהשתבשו, אבל אני בכוונה רוצה להגיד שאפשר להסתכל על החצי כוס הריקה. אני דווקא רוצה להסתכל על החצי כוס המלאה. תראי, הרי אני, מי כמוני יודע מה זה לטעות בהצעת חוק, להגיד משכנתאות כהצעת חוק ולא הצעה לסדר, אבל אני רוצה להגיד לך... מה, את עוד בפוסט טראומה מזה? אני אגיד לך את האמת, גם אם אני רוצה לשכוח, אז בטוקבקים שלי לא מזכירים לי מהם חוק המשכנתאות. בסופו של דבר זה מאתגר אותי. לא תשכחי יותר, כן. כן, אין סיכוי. אין סיכוי שאני אשכח. אבל אני אומרת, כדי להבהיר דבר אחד, שהוא חד משמעי. אנחנו נעשה ואנחנו עושים דברים חברתיים. אנחנו נטפל ביוקר המחיה. חברת הכנסת שטרית. נכון שמדובר בשלושה חודשים. אנחנו פה כדי לעקוב אחרי החוקים שתעבירו או לא תעבירו. בינתיים ניפרד ממך. הנה ספוילר. החוק של האזיקון האלקטרוני יעבור בקדנציה הזו. טוב, אנחנו בעד כמובן. חברת הכנסת קטי שטרית, הליכוד, תודה רבה, חג שמח. ועכשיו נאמר שלום לחבר הכנסת ולדימיר בליאק מיש עתיד, שלום. אז אתה לא חבר בצוות המסע ומתן של המפלגה שלך לבית הנשיא, אבל מן הסתם אתה מעודכן. אתה שומע את הקולות האופטימיים שמנשבים מתוך בית הנשיא, מה אתה חושב? אתה אופטימי? תראו, אנחנו בעצם היינו הראשונים ששמנו עוד ב-23 בינואר, לפיד דיבר על שני תנאים להידברות. התנאי הראשון זו הצהרת חקיקה, והתנאי השני זו הידברות בבית הנשיא. לכאורה זה מתקיים עכשיו, ואנחנו כמובן נעשה הכל כדי למצות את המסלול הזה מתוך אחריות לאומית, ובאמת כוונה כנה להפוך את המשבר להזדמנות ולדבר בפריזמה יותר רחבה של נושאים, לדבר על החוקה, על מגילת העצמאות כבסיס לחוקה עתידית לישראל. להגיד לכם שאני גם היום מאוד אופטימי, לא, אבל כל עוד יש תקווה, אנחנו כמובן נעשה... אז זהו, זה מה שאומרים לגביכם, שהדבר האחרון שאתם תרצו ביש עתיד, שהמחאה תיפסק, שהמשבר הזה ייפטר, ושיהיה איזשהו... בסופו של דבר תראי, מזל, אנחנו קיימנו עד לפני 5 חודשים ממשלה מתפקדת, ואני חושב שמאוד חשוב למדינת ישראל שתהיה ממשלה מתפקדת. כשאני מסתכל על 3 החודשים האחרונים... הממשלה שלכם תפקדה? היא קרטעה רוב הזמן. ודאי, ודאי. לא זוכרת שהיא כל כך תפקדה, אבל יכול להיות שאני... היא הייתה ממשלה מתפקדת מכל הבחינות, וכשאני מסתכל... היא לא הייתה יציבה, היא כל הזמן הייתה מאוימת, והיא התפנקה אחרי שנה. אני לא מדבר על יציבות, אני מדבר על התפקוד. המשרדים עבדו למען אזרחי מדינת ישראל, והיה שקט. היה שקט ברחובות. תלוי למי, כן, אוקיי. לא, היה שקט. זה בקצת תמונת ראי של מה שקורה עכשיו, לא בעוצמות האלה. לא, ממש לא, לא מסכים. וכשאני מסתכל על 3 החודשים האחרונים, כל אחד יכול בעצם לבחור בין חצי כוס הריקה לחצי כוס השקועה. אז בוא רגע, אבל אנחנו מדברים עכשיו דיבורי קמפיין, אנחנו כרגע לא במערכת בחירות, בוא נדבר על המשבר הנוכחי. ומה התפקיד בעיניך של יש עתיד באירוע הזה? כי אתם יותר לוחמניים מאשר גנץ. יש עתיד היא המפלגה המובילה באופוזיציה, ואנחנו בעצם התווינו את המסלול להידברות. התפקיד שלנו, קודם כל, התפקיד שלנו היה ונשאר להגן על הדמוקרטיה הישראלית, שזה הכי חשוב, ולמנוע פוליטיזציה של מערכת המשפט. במסגרת הזאת, אנחנו מוכנים לדבר על הכל. אין מערכת שאי אפשר לשפר אותה, וכמובן גם מערכת המשפט הישראלית אפשר לשפר אותה. הבעיה שהרפורמה של לוין ורוטמן, הפיכה משטרית, היא לא מטפלת בבעיות אוקיי, היסוד של מערכת כן המשפט, רוצה, תוקפת את הדמוקרטיה הישראלית, ולזה אנחנו לא ניתן יד. חבר הכנסת בליאק, אנחנו מבינים שאין קול אחיד באופוזיציה שלכם, אני רוצה להשמיע לך דברים שאומר חבר הכנסת מתן כהנה, לשעבר השר כהנה, בהקשר הזה של הרפורמה המשפטית, בראיון לכיכר השבת. בואו נשמע.
חלק גדול מההפגנות, הרגשתי שזה יותר מאשר הרפורמה המשפטית, והרגשתי שאני אומן מאוד מאוד מתנגד לדרך בה הרפורמה הספציפית הזו מועברת, אבל אני גם מאוד רוצה רפורמה. אני מאוד רוצה רפורמה משפטית, אני לגמרי מאמין שחייבים לאזן מחדש את הכוחות בין רשויות השלטון, ולכן אני הייתי אמביוולנטי בהקשר של ההפגנות האלה. עלי מינוי שופטים, זה דבר שעכשיו באמת זה יסוד היסודות של הבעיות שעומדים פה על העומדות על הפרק. אני לא רוצה עכשיו לקבע פה רעיונות. אתה בעד שינוי בתוך הוועדה הזו? אני, הוועדה הזו בעיניי היא לא קודש קודשים במבנה שלה. מצד שני, אנחנו צריכים לוודא שהעקרונות הדמוקרטיים נשמרים. תחששו להגיע להסכמות עם יאיר לפיד, ייקח צעד אחורה? אנחנו לא עובדים אצל יאיר לפיד. טוב, כמובן מתן כהנה, איש המחנה הממלכתי, והוא אומר דברים מאוד ברורים, לא נוח לו עם ההפגנות. הוא חושב שצריך רפורמה. זה נשמע כמעט ההפך מהדברים שאתם אומרים. לא, אני לא חושב. יש כמובן הבדלים בניואנסים. באופן כללי, מחנה ממלכתי תופסים עמדה יותר ימנית. אבל בדברים החשובים, במקרו, אנחנו כן מתואמים, ואנחנו מתנגדים לפוליטיזציה של מערכת המשפט. ובאופן כללי אין לי שום עניין עכשיו להתווכח עם מתן כאן, יש לנו יריבים יותר חשובים ומהותיים שכרגע מנסים לשנות את שיטת המשטר. זה לא עניין של ויכוח, תראה, האופוזיציה, אם היא עובדת כראש חץ אחד, אז יש לה יותר כוח, ברור, מאשר תיאור. לא, אנחנו ביחד, אני, גם לפיד הוא מתואם לחלוטין עם בני גנץ, שוב, יש, אני לא מכחיש שיש הבדלים. אבל הם גם, האמת היא שהם גם יריבים, סוג של יריבים פוליטיים, גנץ גדל על חשבונו של לפיד, אז אין כרגע בחירות, אין כרגע בחירות, לצערי או לא לצערי באופק. אז בדברים החשובים, בהתנגדות הנחרצת שלנו לפוליטיזציה של מערכת המשפט, אנחנו מתואמים, ראינו את זה גם בכנסת וגם היום בבית הנשיא. חבר הכנסת בליאק, כן, רציתי רק לשאול אותך, מה אתה חושב על הדברים שאומר אביגדור ליברמן, מזל אמרה, דיברה עכשיו על זה שהאופוזיציה לא מאוחדת, שהוא בעצם אומר לכם, אתם משחקים בכאילו, לא תהיה שום פשרה, נתניהו רק מורח אתכם, זה הכל קלמפדיה, המסע ומתן הזה. אביגדור ליברמן זו מפלגה של 6 מנדטים בכנסת, ואנחנו 24 מנדטים, ואנחנו, אני שוב מדגיש, אנחנו היינו הראשונים ששמנו את מתווה ההידברות על השולחן, וכרגע התנאים שלנו מתקיימים, החקיקה נעצרה, והשיח עבר לבית הנשיא. אנחנו מחויבים מתוך אחריות לאומית למצות את המסלול הזה. אני יכול להגיד לכם בכנות שאני לא לגמרי אופטימי גם היום, גם אחרי הדיווחים של היומיים האחרונים. כי אני לא בטוח שיש לנו פרטנר בצד השני, אבל כל עוד יש תקווה, כל עוד יש אפשרות להגיע לסוג של הסכמה ולמנוע קרע בעם, בטח לקראת החגים והמועדים הישראלים. אנחנו נעשה הכל כדי לעשות את זה. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, תודה רבה, חג שמח. תודה רבה, חג שמח. טוב, אז מה קורה בין לפיד לבין גנץ? כי בסוף אנחנו רואים לפיד די נחתך בסקרים האחרונים. גנץ עולה. ונראה שהוא, הדרך שלו הרבה יותר נכונה. השניים האלו הם יריבים פוליטיים, ראינו את זה כבר לאורך כל הקמפיין הבחירות האחרון. הם יריבים פוליטיים, והם למעשה מתמודדים על אותו תפקיד. ראש המחנה השני. ראש המחנה. באותו צד עכשיו, נכון. ולכן, איך אמרו לי באופוזיציה, כל הסיפור הזה בשלושה חודשים, כל הרפורמה במערכת המשפט, יחדה את האופוזיציה. האופוזיציה נכנסה לכנסת הזו, מפורקת לגמרי. אבל עכשיו, שבורה לרסיסים. שלפיד רואה את הסקרים. ואז, נכון, ובכל זאת, למרות הסקרים האלו, כי מבינים שזה רק סקרים, וזה נכון עכשיו, וזה מה גנץ עושה בנוגע לרפורמה במערכת המשפט, אבל הם אמרו, נתניהו, שידע לפרק את הקואליציה הקודמת, ידע גם לאחד אותה עכשיו אל מול הרפורמה הזו במערכת המשפט. גנץ ולפיד, אמרתי, הם יריבים פוליטיים, הם יישארו יריבים פוליטיים, גם בעתיד זה בוודאי, אבל הם מתמודדים עם אותו הסוגיה, איך מטפלים ברפורמה המשפטית, כל אחד בדרכו שלו, אבל הם כן מנסים כל הזמן לתאם גרסאות ועמדות. כי אנחנו כן שומעים ניואנס פה, כן משמעותי. הוא אומר, אני לא אופטימי, אני צריך לומר והגנץ ואנשיו הם הרבה יותר מתונים, חילי טרופר. זאת אומרת, כן יש אולי רצון להביא לאיזה יש כן, יש לא, השאלה שלי, אם יכול להיות יובל שרק המחנה הממלכתי יגיד, אנחנו לוקחים את זה?
או שזה חייב לבוא לא, ביחד? לא, אני אגיד, יש פה דילמה, יש פה דילמה, כי בסוף בני גנץ נתפס כפרטנר מצד הקואליציה, מצד הליכוד. נכון. בני גנץ נתפס כפרטנר... רק אותו הם תופסים כפרטנר, נכון, צריך לומר. צריך גם לזכור, ביום שבו נתניהו הכריז על השעיית המשא ומתן, הוא הזכיר אדם אחד באופוזיציה, הזכיר את בני גנץ, mm-hmm. לא את יאיר לפיד ובטח לא אחרים, ויש פה דילמה מבחינת בני גנץ. צריך גם לומר, אפרופו הסקרים, אני חושב שבני גנץ לוקח גם חלק מהמנדטים של הימין הרך, המתון, שהיה לו בזמנו את הילד שקד, כן, אבל זה כשלפיד מסתכל, זה פחות מעניין אותו. הוא רואה שמי נהנה מהדעתים האלה. נכון, גם ברמת ההתאמה לתפקיד ראש הממשלה הוא גובר עליו, וגם במספר המנדטים, בחלק מהסקרים, לא בכולם, צריך לומר, בחלק מהסקרים גם לפיד מנצח, אבל יש פה את הדילמה של בני גנץ, איך כרגע הוא נהנה מהדיבידנדים של ההתנהלות שלו, רואים את זה בסקרים, וגם בהערכה שהוא יכול להיות המבוגר אחרי שיוביל לפשרה, ברגע השיא, מה שנקרא, אם נעמוד בפתחו של איזשהו פתרון שיכול לקרוע את האופוזיציה, זה בהחלט תהיה... אגב, אחת הטענות היא שנתניהו משאיר את גלנט באוויר, ובעצם אין לו... תסמן לגנץ שיבוא. הוא משאיר דלת פתוחה לגנץ. קשה לי לראות את זה. נדב ואני... לא, גם אני לא חושבת. נדב ואני ראינו לפני... אבל מה אכפת לו להשאיר את זה פתוח? לא, לא, שאלנו את חילי טרופר לפני כמה ימים בראיון פה באולפן הזה, שאלנו אותו על האפשרות הזאת בדיוק, הוא אמר, לא יקרה, לא יקרה, ממש עם כמה סימני קריאה, בעניין הזה אני באמת מאמין לו. לא, אבל נכון, זה קליק הזה, ברור. אפשר להשתעשע בזה, אבל פוליטית אני לא מניח שיש לזה סיכוי. נכון, אני משאיר את זה פתוח, ותמיד העיניים נשואות לבני גנץ, החשוד המיידי. מילה על חוק החמץ, הוא עובר, אבל העתירות הצפויות אכן... מתחילות להסתבר. עתירה ראשונה מוגשת היום. כן, נכון מאוד. עתירה של ארגון שנקרא ישראל חופשית, תנועת ישראל חופשית, היא עותרת נגד החוק הזה, חוק החמץ, שצריך לומר שעבר בשבוע שעבר כאן בכנסת בקריאה השנייה והשלישית. אז תן מילה. רצו להקדים את החוק הזה במטרה לפני חג הפסח שבא עלינו מחר. למעשה הם אומרים בעתירה, היא באה בעקבות המקרה בו סירבו ביום ראשון האחרון, אתמול, היום יום, שלישי. שלישי, אתם יודעים מה, הכנות לקראת הפסח מבלבלות אותנו. ביום ראשון האחרון בבית החולים לניאדו סירבו להכניס אישה ערה עם חבילת ופלים, נדמה לי, כן, זה הוופלים שאינם קשרים לפסח, ולכן הם מותרים, הם אומרים, עוד לפני חג הפסח אנחנו רואים את בתי החולים מונים מאנשים להכניס את החמץ, ולכן יש עצור. אבל צריך להגיד גם על חוק החמץ שהוא חוקק כתוצאה מאיזשהו צורך, בגץ ביקש, חיינו המון שנים עם סטטוס קוו, לא היה איזה אנשים כיבדו אחד את השני וצריך עכשיו חוק, והחוק הזה גם מייצר תגובות נגד. אנחנו רואים גם ברשתות החברתיות אנשים שאומרים אנחנו נבוא עם חמץ. מדובר בבית החולים לניאדו, זה בית חולים שהוא... זה ב... נתניה. כן, נתניה. כן, שיש בו לא מעט אנשים דתיים וחרדים, אז... זה אולי עוד סבבה. אגב, אני רוצה להשמיע דעה פופולרית. צריך לומר לאנשים, לא צריך לעשות דווקא. נכון שחקיקה אולי קצת גורמת אי נוחות להרחיק. שמענו את הרב הראשי, נדמה לי, אומר את זה השבוע, שלא צריך להביא דברים, להכפות את הדת בחקיקה, זה תמיד לא טוב. אני אומר, לאותם אנשים שרוצים לעשות את הדברים האלה, וראיתי את זה ברשתות, לא צריך לעשות את זה. שוב, החוק הזה, צריך לומר ביושר, זה חוק שמאפשר למנהלי בתי החולים לנהוג בצורה אוטונומית, לנהוג ולתפוס את הבתי חולים שלהם כאיזו זירה אוטונומית ולהחליט איך הם נוהגים בכל העניין הזה של החמץ. אגב, האירוע הזה בנתניה בכלל לא קשור לחוק החמץ, הוא היה קורה גם בלי חוק החמץ. חוק החמץ בעיקרו הוא חוק מאוד מאוד פופוליסטי, לא פופוליסטי, הוא חוק של הרבה רעש וצלצול. חוק שבא לתת מענה לבגץ שבגץ התערב סתם. אין לו כמעט משמעות. אבל זה נכנס עוד פעם לוויכוח הפנימי ולריב. בואו נצרף אלינו את חברי הכנסת לשעבר, אלינה יברדאץ' מישראל ביתנו, וחבר הכנסת לשעבר מוטי יוגב מהבית היהודי. צהריים טובים. שלום וברכה. מה את אומרת, דווקא אתם שנושאים את דגל החילוניות? אני חייבת להגיד שהחוק מטיל על רופאים בעצם להיות סוג של שוטרים, וזה לא נכון. ואני יודעת, ובגלל שהייתי ממלאת מקום יושבת ראש ועדת בריאות, אני יודעת עד כמה רופאים לא צריכים להתעסק עם הדברים האלה, וגם מנהלי בתי חולים כמובן, וגם ככה יש אלימות בבתי חולים. מי בסופו של דבר יחטוף?
הרופאים. כי ברגע שתבואי חילונית כזאת או אחרת... אבל גם החרדים באים ואומרים, אנחנו לא רצינו את החוק הזה, הסתדרנו נכון, מעולה. נכון, נכון. כולם הסתדרו. הדבר הזה שנכנס גם לתוך... כולם הסתדרו, אבל בגלל שחרדים כרגע לא מצליחים לחוקק דברים הרבה יותר חמורים... אבל מבינה את ההיסטוריה? פופוליזם. לא, של מי? לא, תקשיבי. למה החוק הזה חוקק מראש? תקשיבי. היה... בגלל עתירות. ברגע ש... היו עתירות? שנייה. ברגע שלא רצו לחוקק את חוק הגיוס, הצליחו לבקש דחיות בערך 3,000 פעמים מבג"ץ, ולא... מדברות אבל על חוק החמץ. נכון, נכון, אבל בדיוק מה שאני אומרת, אם היו רוצים להשאיר סטטוס קוו, אז היו מצליחים, אז מה היו מצליחים? חבר הכנסת לשעבר יוגב, היסטוריה, למה אתה היית פה בכנסת? למה יש בכלל צורך בחוק? אנשים שואלים את עצמם, חיינו מעולה. אני מסכים איתך, וכן אני משווה בין חוק החמץ לחוק הגיוס לרפורמה המשפטית, כל אלה הם חוקים מיותרים, ועודף חקיקה לא מראה חוכמה גדולה. בבריטניה הם חוקקים חוק פעם בשנה אולי. אז היית ממליץ לסיעות החרדיות לוותר על זה, אבל בגץ... אלא שמעורבות יתר של בגץ בעולמות תוכן שאין להם שום מקום להיכנס אליהם. הם צריכים לבחון האם החוק עומד במבחן החוק. והם לא צריכים, לא באופנים מוסריים ולא באופנים אחרים, לא הם הסמכות לכך. הפרת הסמכות הזאת, על ידי בית המשפט העליון, ב-25 שנה האחרונות, חייבו את הכנסת, את נבחריה, להתגונן, בכדי להגן על הציבור שבחר בהם. אוקיי, אבל תסביר, הציבור לא מבין מה בעצם, למה היה צורך בחוק העליון, הזה? כאשר בית המשפט העליון התעקש, אם על הכנסת חמץ, או מתעקש על חקיקה כפייתית של גיוס, כאשר אפשר היה להגיע להסכמות, ויותר חרדים היו מתגייסים, ופחות חמץ היה נכנס לבתי חולים, ופחות צורך ברפורמה משפטית. המורבות הזאת של בגץ בכל החיים הישראליים, ברוחב החיים הישראליים, חייבה את החקיקה הזאת כדי להתגונן בפניהם. אולי לזה את מתחברת, מעורבות יתר של בגץ. אני אגיד לך משהו. אם היו מפרידים בין דת ומדינה, הבגץ לא היה מתערב בסוגיות של הדת. אתה מסכים איתי, מוטי? לא. לא? למה? הבגץ היה מתערב... כי אנו באנו ארצה מכוח החזון, מכוח, אם תרצי, גם אני כיהודי מאמין, אבל ודאי מכוח התנ״ך, ולפני כ-3,300 שנה, מחר בערב נספר את הסיפור. אנחנו לא מופרדים. לא, אין לזה שום קשר. הישראלית קשורה. אין לי קובע כמה כל אחד יממש, כמה חג אחד יקיים, ממש לא. אנחנו לא משגיחי כשרות של אף אחד, אבל אנחנו יודעים שיש לנו היסטוריה משותפת. נכון. אז זה אנחנו לא חולקים. אם המדינה הייתה מופרדת מהדת, כרגע, היינו מקבלים... ואני לא קובע לך מה תעשי בבית, ואני גם... גם אני לא קובע, זה בדיוק הנקודה, אני לא קובעת. אבל ברגע שהדת זה חלק מהמדינה, אז בסופו של דבר בגץ ובתי משפט חייבים להתערב בסוגיות שהם לא צריכים להתערב. לא, אז מה אתה אומר? אז בואו נגביל את הבגט ונשאיר את המצב על כינור. הבגט הודה, נשיא בית המשפט העליון שעשה את המהפכה, אהרון ברק, הודה שהוא לא מבין כלום במשפט העברי, שיש לו ידע מועט מאוד בתורה או בנביא או בישראל. נכון, כי הוא לא צריך להיות בקיא בזה. הוא ודאי חייב להיות בקיא בזה. לא, לא. כי זה היסודות הבסיסיים שלנו. זה משפט... אנחנו לא דנים פה לפי המשפט האוטומני. זה לא משפט עברי, אוקיי? זה משפט... ולא משפט טורקי, וזה משפט רוסי. תקשיב. ואנחנו לא רוצים להיות מושווים למשפט הרוסי. אז יש לנו כרגע שתי מערכות משפט. גם בגץ, כן? ומצד שני גם דיינים שיושבים. וכל אחד צריך להיות בקיא בכל הדברים האלה. נכון, אני מסכים איתך. חקיקת יתר, כמו שאמרת, זה לא מצב טוב. ודמוקרטית, אנחנו לא רק מדינה דמוקרטית, אנחנו גם מדינה... אבל אנחנו לא מדינה דתית. אנחנו לא מדינה דתית. אנחנו מדינה על בסיס יהודי. נכון, אבל לא מדינה דתית. אני אמרתי דתי במובן שאת כן או לא מקיימת ואיזה מצוות. נכון, אבל בסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב כאשר בגץ נאלץ לחוקק חוקים, כמו חוק גיוס לחרדים, כמו חוק החמץ ולדון בסוגיה הזאת. אלה סוגיות שהן על הפרק. אנחנו הכנסנו את בגץ למצב הזה. כמעניינות, לעומת, לצערי, ואני מאוד הערכתי את אביגדור ליברמן, אבל היציאה החוצצת שלו כהכלנה של מדינת ישראל, או היציאה החוצצת שלו לגופו של אדם ולא לגופו של עניין, כי יש המון בינינו שותף בינינו, בהרבה צדדים. אוקיי, תשיבי ואנחנו נתקדם לנושא הבא. כל הדברים הללו מפרקים אותנו סתם, גורמים סתם, שנאת חינם, אנחנו צריכים לחפש את המשותף בינינו. המשותף בינינו הוא גם הבסיס היהודי. בסופו של דבר... דגל ישראל הוא חלק... אני רק רוצה להזכיר לך, היה פה סטטוס קוו המון המון שנים. עד שהיה פה סטטוס קוו, והחרדים לא ניסו להיכנס לחיים של חילונים, הכל היה בסדר. אני מזכירה לך. טוב, אנחנו אבל רוצים... חוק המרכולים. כל העבודות בשבת. מה זה? מזה זה התחיל? שבת היא אבן יסוד של הנושא. לדבר הבא, נדב ויובל.
דיברנו בתחילת התוכנית על החזית שפותחים שרים בממשלה נגד נגיד בנק ישראל. הוא העלה אתמול את הריבית פעם נוספת. זה כמובן מעלה אוטומטית את המשכנתאות, נטל כבד מאוד על אוכלוסיות גדולות, בהן גם אוכלוסיית החרדים שהיא אחת הנפגעות העיקריות, כך אומרים לפי כל הדוחות. זה מביא עליו גם התקפה מצד שיקלי, וגם אנחנו שומעים, קודם מצידו של השר קרי, והתקפה אישית מאוד ומקצועית גם מאוד, והיום אנחנו שומעים את השר שיקלי, שאומר את הדברים הבאים. בואו נשמע. אני חושב שברגע שהוא הלך לרשת זרה, ב-CNN, ונתן שם כל מיני נבואות זעם על כלכלת ישראל, הוא ממש חיבל בכלכלת ישראל, ובעצם עשה את תורתו קרדום לחפור בה. זאת אומרת, במקום, הרי כלכלה היא הרבה יותר פסיכולוגיה ודעת קהל מאשר מתמטיקה. והאפקט, אחד החשובים, זה האפקט של פיגמליון. כשאתה בא ואומר, יהיה פה חושך על פני תהום אם הרפורמה תעבור, אתה בעצם מייצר תמונת עתיד שהיא כבר, עצם האמירה הזו בפורום ציבורי, בטח ובטח כשאתה אומר את זה ברשתות תקשורת זרות במדינה כמו ארצות הברית, אתה ממש, התחזית שאתה אומר היא התחזית שאתה מייצר. חושב שבהקשר לרפורמה המשפטית, התחזית שלו היא יותר מהלך פוליטי שהוא מוביל, ופחות מדע מדויק. יש פה אליטה כלכלית ואליטה ביטחונית, וכל הרי שעברים למיניהם, שעשתה יד אחת כדי לסכל את הניסיון של ציבור שהוא לא שייך לאליטות האלה, לקבל מעמד יותר שווה. טוב, כתב אישום ממש שהוא מגיש לנגיד, הוא אומר, אני לא מותח ביקורת על ההחלטה המקצועית שלו להעלות את הריבית, אבל בעצם הוא אומר שהוא חיבל בכלכלת ישראל, זה חמור. אז קודם כל שתי הערות. אחת, דווקא העלאת הריבית האחרונה הייתה מתונה ביותר אחרי כל העליות, העלאות שהיו בחודשים האחרונים של 0.25%. צריך לומר שבאמת הביקורת הגדולה על הנגיד היא באמת לא על העלאה, כמו על הניתוח או הפרשנות או ההזהרה שהוא נתן לגבי הרפורמה המשפטית והשלכות אליה על כלכלת ישראל. ופה צריך לומר, יש באמת דילמה של פקידים בכירים, אפילו לא רוצה כל הפקידים בכירים, אנשים מרכזיים מאוד בחיי המשק והכלכלה, שבאים ואומרים, תראו, יש לכך השלכות על תקציב המדינה, ומיד הם הופכים לסוג של... לא, אבל יש פה משהו בביקורת שאומר, האם הם... האם התחזית לא מגשימה את עצמה? כלכלה זה אירוע פסיכולוגי. ואם הנגיד בא ואומר, והוא עושה את זה ב-CNN, הוא אפילו לא ישב ברשת מקומית, הוא למד ממישהו אחר. השאלה אם, נגיד בנק ישראל, זה תפקיד סופר חשוב, הוא צריך להיות לפעול במנותק מכל העניינים הפוליטיים. ברור שהוא גם, הוא לא פועל, אני לא חושבת שהוא פועל ממניעים זרים, ורוצה לחבל בכלכלת ישראל. לא, אז השאלה מה, הוא לא יגיד את הדברים האלה, את האזהרות האלה? לא, השאלה אם ב-CNN... זה כבר בסדר, פה קטונתי, אבל אני לא... לא, אבל אני רק אומר, השאלה אם הוא לא צריך... צריך להגיד, הוא גם אמר את זה לנתניהו. אמר זאת לנתניהו אחרי הפגישה מדבוס, ונזכיר, נתניהו יצא נגד השרים שלו, נגד אלי כהן בזמנו, רק לפני חודש, כן? שדיברו נגד הנגיד, אמר עליהם לא להתבטא בנושא הזה, כי רואים את הטלטלה, איך שמדברים על הנגיד ואיך שתופסים את הנגיד. הפעם עדיין לא שמענו את נתניהו אומר לשרים, יכול להיות שההודעות תגיע. זה תמיד מגיע באיחור. אני חושב שצריך להבדיל. נדב אלימלך, יובל קרני, תודה רבה לכם. אני חושב שצריך להבדיל בין התגובה, ושניהם חבריי לצורך העניין, אבל של השר קרי, שהתייחס קצת כתגובה שהיה במשהו, וסליחה שאני אומר מהפופוליזם, ערב הפסח, לבין התגובה של שיקלי, שהייתה יותר לגופו של עניין. ולגופו של עניין אני חושב שהתחזית שאתה מדבר עליה, וזו התבלה שיצרו, אני קורא להם אנרכיסטים, שיצרו את התבלה השקרית על הכלכלה ועל הביטחון ועל עוד דברים. בנק ישראל הוא לא אנרכיסט. לא אמרתי עליו. הוא גם מייצר תבלה. לא אמרתי עליו. הוא הביע עמדה מקבילה לעמדה של שר הביטחון גלנט. הביע את העמדה של החשש המקצועי שלו. ולכן אני אישית לא הייתי יוצא נגדו. יחד עם זאת, השאלה באיזה במות אתה אומר אותם, באיזה גופים אתה אומר אותם, האם אתה בא לתקן, או האם אתה בא לייצר עמדה... במקרה הזה עמדה... אנחנו רואים שכולם מחפשים את הכביסה המלוכלכת שלנו בחוץ. פה. בחוץ.
רואים את זה גם אימא לשעברים. אם הוא היה מדבר אצלך, לא, גם היו שומעים את זה לא, בארצות הברית, שואלת, זה ברור. לא, לא, אנחנו מדברים, זה לא, לא היה נהוג כל כך פעם, ברור שאנחנו בעולם אחר. נכון, ברור, אבל היום ארצות הברית עוקבת אחרי כל פסיק וכל נקודה, אז אם הוא היה תמיד מתראיין... תמיד יקבע אחרי לא, כל הלוויה, לא, אבל כל עכשיו, לדעתי פסיק. עכשיו, שוב, אני הייתי שלוש שנים בבריטניה, ואני יודעת בדיוק איך עקבו אוקיי, אחרי מדינת ישראל. השאלה היא האם כשראש ממשלה לשעבר אומר, אני קורא למנהיגי מדינות העולם, תחרימו את ראש ממשלת ישראל. ברור שזה מייצר גם איזושהי אווירה לא טובה. חמור מאוד. לזה הכוונה. אנחנו צריכים לחתור, ואני אומר, נעשו פה טעויות, ולא אמרתי אותם עד לפני שבוע, שבוע וחצי, אז חשבתי שצריך להמשיך לפחות עם שניים, שלושה חוקים ברפורמה המשפטית. עלינו על יותר מדי מוקשים, הממשלה עלתה על יותר מדי מוקשים, מסתבר שאולי עבדו פחות מדי מתון ויותר מדי, למרות שאני חשבתי ששלושה חודשים הם זמן רב של דיונים, ויש צורך להתחשב בדבר נוסף, הוא אחדות העם, אחרי שתבהלה אחזה חלק ניכר מהעם, ולכן חשוב להסתכל גם אחורה, הקטר שנוסע קדימה, לראות שהקרונות לא ניתקו, הקרונות הלאומיים כולם. ולכן אני חושב שגם לאחדות ישראל יש שם ערך גדול מאוד, בוודאי כשאנחנו עומדים לפני החגים המשמעותיים הללו, יש מקום להידברות, ואני מקווה שבהידברות הזאת, כמו שקודם ריאנתם פה את חבר הכנסת מתן כהנא, את המחנה הממלכתי, צריך להגיע פה לאיזושהי הידברות, ולמשהו יותר משותף, ולהתקדם איתו קדימה. את עם זה מסכימה? לא, אני חייבת פשוט להתייחס למשהו. הרי כרגע מי שנמצא בבית הנשיא, זה לפיד וגנץ, זה הרי ברור לכולנו. מרב מיכאלי, אני לא הצלחתי להבין, היא בפנים, בחוץ, אבל זה לא כל כך משנה. אבל בסופו של דבר, מי שעצר את כל התהליך הזה, היו אנשים ברחובות. זה לא היה גלנט, זה לא היה גלנט בסופו של דבר, זה לא היה גנץ, וזה גם לא היה יאיר לפיד. ולא ליברמן. כן, כן, חד משמעית. חד משמעית. אז לכן, אני חושבת שאם... אבל אולי זה היו הטייסים. שוב, אני לא יודעת מי בדיוק שם היה, טייסים, חירניקים, זה לא כל כך משנה. יש פה כמה אנרכיסטים, כמו ראש המפלגה של... אלינה רגע, חברתי, אבל בוא נאפשר לאלינה שאם היא תאמר דבר ששונה מעמדתו, יש בו כמה מפלגות לא, רגע, מאוד לא דמוקרטיות, כמו אלינה כמו אלינה ואת העצמאות שלה, זה לא הוגן, ונאפשר לכם. בגלל שאני פשוט יודעת, אני עבדתי עם נתניהו, אביגדור ליברמן עבד עם נתניהו, אז אנחנו פחות או יותר יכולים לצפות למה שיקרה בתחילת מאי. כל העסק הזה יקרוס, כי יש להם דברים שהם רוצים לחוקק, והמינימום שלהם לא פוגש את המקסימום. אולי באמת הם ולכן, מסלול מחדש. למה אתם לא נותנים לזה סיכוי? אני לא נותנת לזה סיכוי, כי אנחנו היינו כבר בסבבים האלה. את זוכרת 2011, מחאה חברתית? שוב, אנחנו לא עושים שם כלום, okay. כן? אנחנו לא בעד ולא נגיד כרגע, אנחנו פשוט אומרים שמה שיקרה בחודש מאי, זה יהיה פשוט פיצוץ, ואז אנחנו נראה את כל האנשים האלה לרחובות, וכאן אני באמת רוצה להתייחס למה שאתה מוטי אמרת, אך איחוד העם זה מאוד מאוד חשוב, ואני מקווה שבחודש מאי הדברים יהיו עדיין רגועים, ואנחנו לא נראה חס וחלילה דם ברחובות, אחרי שכל התקוות, כל התקוות התנפצו. אוקיי, אז אתם נשארים איתי, אני רוצה לצרף עכשיו אחר כך את דוקטור אלכס קומן, פרשן כלכלי בכיר מהמכללה האקדמית בתל אביב יפו, איתו אנחנו רוצים לדבר על העצמאות של הנגיד, האם נפגעה עצמאותו. שלום לך. שלום, שלום. אז ראינו את היומיים האחרונים, אני לא זוכרת נגיד שעמד תחת מתקפה כזאת בוטה, מצד שרים בממשלה. לא היה כזה דבר. אני לא זוכר ממשלה שתקפה את הנגיד בצורה כל כך בוטה. לא רק בישראל, אני לא ראיתי את זה גם בעולם. אתה אומר תקדים עולמי. בעצם... כן, אנחנו אור לגויים מהבחינה הזאת. וזה אחת הסיבות, אגב, שהדבר התקבל כל כך רע על ידי סוכנויות דירוג, כל האנליסטים שעוקבים אחרי כלכלות ומציינים כמה כלכלה אטרקטיבית או מסוכנת. הרעיון הזה... שחבר כנסת אחרי חבר כנסת, שרים, סליחה, אחרי שרים, באים ומדברים על זה שצריך לסתום את הפה לנגיד, להעיף אותו ולהחליף אותו ברובוט, היה שם איזה, מגזים, איזה שר טכנולוגי כזה. אז לפחות בבקשה, יהיו צמודים לעובדות. מוטי, לא, מוטי, מוטי, רגע, הנה עוד פרשן למחילה, מוטי יוגב, תגמור לי רגע, תזה לי רגע לגמור להגיד מה תהיה. ולכן אני פחות מכבד אותו, כי לא מתייחס לגמור שאני. אבל אתה לא מכבד את הדיון שלי. תחזור רגע אחד למחילה שלך, ותיתן גם המכילה זה לא במקום. בוא נשמור על הסדר. אני מראיינת עכשיו. אם תרצה בסוף לשאול משהו, אני אאפשר לך. אני מצטערת, כן. אז הנקודה הזאת של להחליף את הנגיד, במיוחד זה מעניין
אז שזה בא מהקשר של אנשים שלא מבינים בכלכלה בכלל, ואפילו אין להם יומרות. זאת אומרת, הרעיון של אנשים שבאים ואומרים, יש פה קול, גפני למשל אמר, איך אתה מעיז לדבר נגד חצי מהעם? אני לא זוכר אי פעם שביהדות באו ואמרו, בוא נשאל את כל העם מה הוא שואל, מה הוא חושב, ולא אבל מתייחס למה חושבים אנשים עצמו. אבל דוקטור קומן, בוא נדבר רגע על הדברים שאומר שיקלי. הוא אומר, למה נגיד צריך לשבת ב-CNN? ולהטריע, ולהגיד שהמצב הכלכלי פה לא טוב ומאוים בגלל הרפורמה המשפטית. למה? למה הוא לא יכול לעשות את זה פה בבית? האם במה שהוא עשה הוא לא בעצם הגביר את ה... כמו שמכונה המצב הזה, את הבעלת החששות, עודד אולי את הורדת דירוג האשראי? קודם כל, אני חושב שהנגיד עושה עבודה, יש לו תרומה מאוד משמעותית דווקא לזה שהדירוג לא יורד, משום שהנגיד בארצות הברית הוא בן אדם מקובל, הוא בא מהפורמט שלהם, הוא בן אדם שמכירים אותו, ולכן יש לו הרבה הרבה תרומה בזה שיושב והוא מדבר איתם באנגלית ולא בגרנדמדרית, ואומר את מה שיש לו להגיד בצורה חופשית. אז... אם את תסתכלי על סרטים על צפון קוריאה, למשל, את לא תראי נגיד בצפון קוריאה מדבר בצורה כזאת. טוב, אני רוצה להספיק לשמוע את ההתייחסות שלך לדברים שאומר הבוקר החשב הכללי באוצר. בואו נשמע. אני צריך לדבר עם שר האוצר וראש הממשלה בתקשורת. משום שאני צריך לעשות את זה בצורה מאוזנת ולא מתלהמת ועל בסיס נתונים, ולא להיות שחקן במגרש שבאותו רגע הצד השני כבר פחות מקשיב. אנחנו משקפים ואנחנו ממשיכים לשקף לכל קובעי המדיניות את כל הניתוחים ואת כל המשמעויות. אנחנו עושים את זה בפורומים המתאימים. זה אתה אומר בהקשר שטענו שאתה... נמנעת מלהגיב, ולא רצית את הפורום. אני חושב שאם יש מישהו שלא נמנע, זה היה אני. הציפייה של הגופים הבינלאומיים בחברות הדירוג שמסתכלות עלינו, והציפייה של המשקיעים הבינלאומיים שמסתכלים על מדינת ישראל, ורואים את השיח הציבורי הקשה שיש פה, היא ציפייה שקודם כל השיח הציבורי יירגע. הם נלחצים מהשיח ציבורי שהוא כל כך אלים וכל כך מתלהם וכו'. ולכן הם מצפים שהמערכת תתכנס לפתרון. במודיז לא ממש דיברו על הורדת הדירוג. הם הוציאו דוח מיוחד, סקרו את הרפורמה, הם התייחסו דרך אגב גם להחרפה הביטחונית, הם אמרו, לא בטוח שההטבה במדדים הפיסקליים, מספיק. בהנחה שתהיה הרעה במדדי הממשל שדיברתי עליהם, כן. יספיק כדי בעצם להעלות אותנו בדירוג. טוב, אלה הדברים של יאלי רוטנברג החשב הכללי באוצר. וכן, בעצם הוא מותח ביקורת, הוא אומר את הדברים האלה, אנחנו צריכים לשמור לדיונים סגורים. גם ככה מסתכלים עלינו ורואים את המהומות ברחוב. אז ראשית, אין דיונים סגורים, המהומות ברחוב הן כמובן לא סגורות, ומי שיושב, תקשיבי, בעשרות בנקים בעולם יושבים אנשים שהמקצוע שלהם זה לנתח את הכלכלה הישראלית. כן, אבל אם תבוא ותגיד להם, אנחנו מכירים את האמירות האלה מלפני חודשיים, לפני שהכל פה ממש בער, שכבר באו ואמרו, ואנשים גם הוציאו כסף מפה ועודדו את זה, או שלא עודדו את זה, אז מה, אז אנחנו פוגעים בעצמנו. זה נקודה מאוד משמעותית מה שאת אמרת הרגע. כשדיברו על זה שההייטק פוגע בישראל, תחשבי על המשמעות שאני, בתור מנכ״ל של חברת הייטק, מישהו רוצה להשקיע בי ואני אגיד לו, תקשיב, אולי עדיף שתתמהמע קצת, כי אנחנו, מדינת ישראל מתנדנדת. אין מצב כזה שמנכ״ל באמת יגיד את הדבר הזה, ולכן הוא מאוד מאוד חצוי, פשוט בין האינטרס האישי של הכיס שלו, לבין מה שהוא חושב שצריך לקרות במדינה. ואני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. שהדברים יהיו זמינים גם לציבור בישראל. אוקיי, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה רבה, דוקטור אלכס קומן. שיהיה חג שמח גם. וקשר, לא פחות חשוב. כן. מי שחובב כשרות. תודה רבה. אני חוזרת אליכם, התייחסות לאירוע הזה. לנגיד, רצית להעיר משהו, אז הנה. אז אני שמח, ואני חושב שתפקידנו בעת הזו לחפש כל דבר משותף שאפשר. ואיך אומרים, להוריד את הלהבות. אז אני שמח שהיה לי אפילו דבר משותף עם דוקטור אלכס קומן, בזה שגם על אני... על מה הבאת... זעפת עליו? גם קודם. על זה שגם אני הבאתי שלא נכון היה להביע מיד ביקורת על הנגיד, וצריך להתייחס לגופם של דברים, ולראות אם ניתן היה לעשות משהו יותר טוב, כי כולנו פועלים גם למען הכלכלה,
וכך צריך להוציא ולא לדבר לגופם של אנשים. יחד עם זאת, אני יכול להעיר גם הערה צינית, לא נראה לי שיש יותר מדי חופש אקדמי, לא באקדמי תל אביב יפו ולא באוניברסיטת תל אביב, ואנחנו מכירים וגם יודע, ממצב, יודע גם מאנשים, סטודנטים באופן אישי שהתקשרו, שאני לא מסוגלים לפתוח את הפה, אפילו הוקעו והוקעו, שניסו להביע את דעתם שונה, ממה שחושבים שם ההנהגה, דברים אחרים. אני חושב שאנחנו צריכים לחפש בעת הזאת, ואנחנו באמת בעת לא קלה, את כל המכנים המשותפים שאפשר, אולי תמונה סוריאליסטית, לפני שבוע שהייתה פה הפגנה של המתנגדים שהסתיימה בשש בערב, וזו של הבעד שהתחילה בשש בערב, והעולים והיורדים ברכבת ירושלים לתל אביב, עלו וירדו עם דגלי ישראל. נתחיל משם, נגיע למקומות טובים. הבעיה המרכזית של הממשלה הזאת, שהיא לא יודעת להסתכל למציאות בעיניים, וזאת הבעיה באמת בנושאים הכלכליים בין היתר. הם טוענים שהכל בסדר, הם טוענים בדיונים סגורים שנאמרים דברים, והם עדיין טוענים שהכל בסדר, ורק עכשיו, עד כמה שראיתי בתקשורת, בנימין נתניהו אמר שלא, לא ממש בסדר, המצב הכלכלי, ואני יודעת כאזרחית, כן, אני כרגע לא פוליטיקאית. שיש משבר כלכלי. אלף כל, אני יודעת בכמה עלתה המשכנתא שלי. לא, אני פשוט אומרת, בכמה... דעת שהריביות עלו בכל העולם. אני לא בטוחה, אני לא בטוחה. ותבהלנים, כמו גם ראש המפלגה שלך, יוצרים את המציאות הזאת של הירידה הכלכלית. א', כל זה לא נכון. וחלק זה לא נכון. מהם אני צריך יודעת, אני בפירוש יודעת גם להפליא אותם. בכמה עלתה המשכנתא שלי שלא קשורה לאביגדור ליברמן. אלנה, חייבים לסיים, אבל את זוכרת שאת יוקר המחיה בתקופת הממשלה שלך? אבל הצלחנו לבלום את זה. את זוכרת את הדלק שלה? תקשיבי, אנחנו הצלחנו לבלום את זה. גם הייתה מלחמה באוקראינה. גם הייתה מלחמה באוקראינה, גם הייתה קורונה, מה שאני מנסה לומר, שגם אתם לא פגעתם בכלכלת ישראל במזיד. אנחנו לא פגענו, אבל ראינו מה קורה. הייתה מלחמה באוקראינה, והיה משבר הייטק עולמי. זה בדיוק ההבדל. אנחנו ראינו מה קורה, וניסינו לעשות כל מיני דברים כדי שזה לא יקרה. הם לא רואים מה קורה, ולא עושים כלום. זאת בדיוק הבעיה. אנחנו חייבים לסיים. אני יכול להגיד לך שגם אביגדור ליברמן עושה טוב, גם נתניהו טוב מאוד, וגם סמוטריץ'. סמוטריץ' כרגע מסתובב במשרד הביטחון, הוא פחות מסתובב. תודה רבה לשניכם, חג שמח. חג שמח. נפל יחד לגופו של עניין ולמען עם ישראל. זהו, אנחנו מסיימים אחרינו יעקב אילון עם החדשות. אנחנו נשוב לכאן ביום ראשון, בכל המועד שיהיה חג שמח, כשר ושקט, להתראות.